חגיגה בסנוקר, שרלי וחצי, סרטייה בגנוב, וכמובן נשיקה במצח. זה הדור הצעיר. הדור יותר מבוגר מזכיר לי את העניין של לופו וקץ וקרסו ומלכת הכביש. נורא נורא תלוי את מי אתה פוגש ברחוב. ואני היום מופיע במופע שמסתובב איתו כבר כמה שנים בארץ, שנקרא מאבא גנוב אל אבינו שבשמיים. זה שחזרת בתשובה זה בסדר, אבל בורא עולם ברא אותך כשחקן. תן גם משהו מעצמך. שאילתה שאותי שונים כל יום, שתופסים איתם ברחוב. איי, ברקן, ברקן, איפה? איפה הימים הטובים? ואני אומר להם, אין הימים הטובים. אז הסרט קוראים אהבה בשלייקס. גם אהבה בשלייקס. לפי השלייקס, אתה מבין שלא מדובר באהבה של זוג צעיר, אלא שלייקס שעדיין מחזיקים את המכנסיים לאלמן ואלמנה, מה שנקרא, עושים סיבוב שני בחייהם. האלמנה היא עשירה, והאלמן הוא דלפון, ואז מה שנקרא, בנה של האלמנה חושב שהדלפון הזה מנסה לסחוט אותה, וכיצור סמטוחה אחת גדולה. הסרט הזה הוא באמת בטעם של פעם. אני עשיתי קרוב ל-30 סרטים, תחשבי על העניין הזה, זה הסרט ה-30. תוך עמי אני חי, תן לי לעשות סרטים שהעם אוהב, בחייך.